זה הלושן. יש כלל בשכל, שכל קד מליצחי, כיו שאין שום קד מרק הקודש ברכי, נכון? אין נכון נאמר. זה כלל שכלי, זה כלל שכלי, שכל קד מהייב את ניצחי. מה זה קד? קד מהפשט שאף אחד לא עושה אותו, כן? הוא קיים בעצם. אז יש כלל, זה כלל. עכשיו בואו נחל בסדר קד מהן הזה. אין קד מהן, רק הקודש ברכי. הכלל זה כלל בשכל, לא? יש כלל כזה, שאם זה קד מהייב את ניצחי, לא? זה מה שאומרים, כל קדמון, אם הוא קדמון, חייב להיות ניצחי. עכשיו בוא נחפס את הקדמון הזה, מי זה הקדמון הזה? אין, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו. כן, תודה. אוקיי. הרב, כן. הרב, יש שאלה, בפרק למד וב, בתניה, אדמור הזקן, אומר שם עולם הזה מלא קליפות, ואומר ממש. אז אל מה מתייחס הממש? דו טיפה לאט, עוד הפעם, שמה? בפרק למד וב, אדמור הזקן, אומר שעולם הזה מלא בקליפות. נו. ממש. נו. זאת אומרת שיש להם ממשיות, מה זה ממש, הממש אומר שם? אם הם מעדר והם רק רוח, ו... אז מה, על מה מתייחס הממש בתניה שם? בפועל הם מציאות, אבל זה לא מציאות אמיתית. תחק עד, עוד מעט תתיר את כל הבניין פה במיימר, אז אתה תבין את זה. אוקיי, תודה. אבל אנחנו בדף ג' בשורה השלישית, בסוף השורה, אלה. אלה הוא ענייני. דריוס אויר בכלל דווייקס במור, כי אם שואל דובק במור, זה אחד מהעניון עם איקרים שבאויר, שדובק במור. ולוח הנערי הים אין המור. מה זה אויר? אויר שם דובר. הוא משקב את המור. בוא ניקח דוגמה אחרת, לא רואה לו מועד. אדם מסתכל במערה, כן? אתה רואה לבן אדם. מה זה מערה? מערה זה שם דבר, זה משקף אותך. אז גם אויר ככה, אויר משקף את המוער. אני רואה באויר, אז אני יכול לראות מה האויר, אם זה אויר השמש, או זה אויר הלבונה, או אויר הבוקה. איך אני רואה? בגלל שאויר משקף אותו. אני, זה לא משהו אחר. רב, רב התלמיד, השכל לא מראה את הרב. זה מראה באופן כלולי. אם הרב אומר, דברים חכמים, אז אני יכול להבין, oh, זה רב חכם, כן? אבל זה לא עדיין לא מגל לך מי הרב, כי יכול להיות הרב גון, הוא מדבר לעם, אז הוא מדבר לפי עם, לא לפי משהו. אבל זה לא דווקא שזה לפי אופן הרב, אבל זה לא משקף את הרב. אבל אויל משקף את המור, אויל בדיוק מגל את המור. מה שהמור משתקף בו, כמו שאדם משתקף במערה, בדיוק כזו דבר. אז האויל משקף את המור, אם שאויל משקף את המור, והאויל משקף אותו, והקדשבור שהמור, מי זה המור? המור זה הקדשבור. שאויר יהיה בקיים, בכנס קיים עצמי, אז הראי קיים, אני בא בקיים עצמי. לוחם ביסעד בסאויר בקיילר, עכשיו הולך לקיילר, אבל אויר מתחת עם הכלי, והקיילר בוטלה על אויר, וביטלה קיילר על אויר, הראי הקיילר גם לא מגיע לקיים עצמי, על ידי אמצעו הסאויר. קיים עצמי אמיתי לאמור, אבל כי משאויר משקף את המור, או כמו אחר רוצה שיהיה, והוא גילה את זה ברצוינוי, אבל הוא גם דרגי עם עצמי. וכי משהכלי בוטלה לא אוהב, האויר מתחת עם הכלי, אז המכלי הוא כי עם עצמי. עוד מה תסביר, גם הנשום הזה הם כי עם עצמי, בגלל שהם בתיילים לקודש ברכי. מה שיוצא פה, מה שהולך להסביר פה, אני אתן את התמונה הכללית. הוא יוצא משהו מאוד נפלא. כל מה שיהודי יותר בוטל לקודש ברוך הוא, יש לו יותר קיום. כל נברא, כל מה שקודמה יהדר, הוא לא אמיתי. כי אם שקודמה יהדר, אז גם, גם בסוף יהדר. מצד עצמו. מה הוא עושה את הדבר לאמיתי? הדבקות.
האור הוא נצחי, בגלל שהוא משקר את המוח. הכלי הוא נצחי, בגלל שהוא דובק באור. נשמה הוא נצחי, בגלל שהוא דובק בקדוש ברוך הוא. גוף של צדיק, צדיקים, הם נשארים שלמים, כן? יש סיפורים בלי סוף, אני שמעתי מרב ניסנר לא בעצמי, שהוא ישום אותה שפינו את הרב הראשון, הוא שולם כמו שעשם אותו, 20 שנה, הוא בטוב שיעם, טוב רשפי הרב נשאר נפטר, אני מספר את זה, כי אנחנו לא בטוב רשפי, זה המים הרחון של הרב נשאר. הרב נשאר נפטר בטוב רשפי, טוב שיעם פינו אותו בבית על מן אחר, הוא ישום מיניין, והוא היה שם, רב ניסנר היה שם. הוא היה שולם כמו שעשם אותו. לא מו. כי קדוש הוא נצחי. עכשיו, צדיק שיש לו גם הגוף, הוא בתכלס הביטל, אז הגוף נשאר. כמו אלה מיילה, הכלי של אצילס הוא נצחי. לא מו, כי בוט, לא. קליפה הוא לא האמת. וחזק, יש להם כוח, ממש כמו שאתה אמרת, לא מו, כי מקבלים מעמקים. אבל זה רוח, זה לא התפיין. כי אין להם משהו באמת. כמו הרוח שמרים את המים. המים מתרוממים, יש גלים עצומים, פחד גלים נורא ביום, כן? זה לא אמת. זה רוח. אין אמת. רק הקדוש ברוך הוא אמת. מה זה אמת? נצחי. כמו שיש הרמז, א', מ', טוב, אות הראשונה, אות אמצעי, אות הסוף, אות סופי. כמו שדמרנו כבר אתמול, שלשום. אמת זה ש... לא יכולת אחרת, זה נמצא בכל מקום ובכל זמן. בכי יום המציאות, זה אמת. כל מה שדורוק לזה, נשאר. מלוכים הם חיים, לא מתים, לא אומר, יש להם ביטל. הביטל מחבר אותך לשורש, ואז אתה מחובר לשורש, ואתה נצחי. כל מה שיותר מנותק, פחות קיים. אז קליפ אין להם קיום, היא קי סום לחושך, היא בטל בסוף. כי אין להם שם קיום. אז היום הם חזקים בגלל שיש רוח גדול, זה המקיף שמקבלים, מאיפה יש להם חייס, חייס יש להם המקיף. אז הם קיימים. אז הם חזקים, נראה, יש מרעש גדול מאוד, הכל בלוף שקר. כמו כל העולם היום, רואים את כל זה במוחש. רעש גדול, השמאל יש רעש, באמריקה יש שם גם הפרובלוקנים, אבל רעש, שקרים, מגזורים, הכל, רוח מאוד גדול, אני חושב שמתפתים מזה. מה כל הפרסומת? אותו דבר. רוח גדול, מי שיש לו טיפת שכל, הוא מבין שהכל בלוף. כל הגירויים, כל התאוות, זה הכל רוח. אז בחיצוניות זה תופס, אדם מתפעל מזה. הגירוי חזק, הפיתוי חזק, השקר הוא סרש גדול. אבל הכל רוח, אין בלי שום אמת, הכל לא נשאר כלום מזה. מה שאמיתי זה רק הקדוש ברוך הוא. מי שהוא דבוק בו. את מדע, הייתם שם הולכת, הייתם חנתי לכם היום. אז האור הוא אמיתי, נשאר, דובק במור, גם הכלי הוא נשאר, כי דובק באור, גם השומר של סיור הוא אמיתי. הייתם צדיקים, גם הגוף אמיתי, גם יהיה נשאר. יודעים כאן תואר מצווס, אז זה אמיתי. כל דבר שחשבו לקדוש ברוך הוא, יש לו קיום. מה שלא, הכל רוח, זה הכל בחיצוניות, שקר, רעש, תומר גדול מאוד, אבל אין זה שום דבר, זה הכל ריק. זה ברור. זה בעצם הקודש על המים. זה הפשט מהפתגם שקליפה הוא הדר. עוד מעט נראה יותר בעומק כל הדברים. אבל זה הנקודה. יוצא ששם בזוכר, כל העניין זה אמונה בקודש ברוך הוא. מה? כל הנקודה ששם בזוכר. ששומעים מה? בקריאה. כן. שפשוט אמונה בקודש ברוך הוא, והכל הבל. הייחוד של הקודש ברוך הוא. כל מה שהוא יותר דבוק, אז יש לו יותר קיום. הוא ביטל, ממה לי, בוט לאוי, כמו שקיילים נצילס, יש לו קיום נצחי. יש לך פייטים אצל צדיקים, כן? יש לו קדושה. לא, כי הם... צדיק להשתמש בהם, זה הכל מתחבר לאמת. מה שאמת הוא קיים. בואו נראה בפנים. עוד מעט נראה הכל. יותר בפירוט.
עוד אמרו אוהל הנצחי, אוהל הנצחי גם הכלי הנצחי. אנחנו אומרים בתפילה כל בוקר, הוא קיום, שמוי קיום, וחיסו אינוכה. אז מה אפשר? אז מפרש, הוא הולך על עצמס. לי הוא קיים, שמוי קיים, וחיסו אינוכה. הוא מכנס עצמס הולך לסוף. ומתיס עם עצמוס יתבורך. ומתיס עם עצמוס, אבל לא עושה אותו, הוא קיים, בעצם, מחי ומציאס. וקיים במכנס קיים עצמי. ומתיס עם עצמוס הולך. וליואי שמוע רואי צבועי, ששמוע יסבורך, שמוע זה אוהב, גם הוא קיים. יוכן הרי גם שמוע קיים, מכנס קיים עצמי. יבואי לה סוף גופה, שתי מדרגות, הוא ושמוע, זה בפרוטייס, קודם פרש, עצמס ואוהב, שבואי לה עצמו שתי דרגות, יש עצם אוהב, פשט עצמו. הוא ושמוע, עצם אוהל, עצם אוהל, מספשת אוהל. יש עצם אוהל, יש מספשת אוהל. והוא מה שנעלם, עצם, הוא נעלם, עצם הוא נעלם, בעצם לא מתפשט, לא מתגלה. ושמוי, מבחינת הגילוי, משהו מספשת אוהל. וגם אוהל המספשת, היא גם כמבחינת קיים עצמי. וצוי נסבור עכשיו, אוהל יסחד עם הכלי, וקיילים לתיקן, רק בקיילים על אוהל. אני יודע איזה נעשה קיילים, גם כמכינת קיים עצמי. מובן? אוקיי, אדורים ברורים? אוקיי, עכשיו יש פה סוגריים יופי. הרב, יהודי שהוא היה בהתחלה פשוט, הוא התקדם, נהיה צדיק, נהיה, לפני כן לא היה נצחי, עכשיו הוא נהיה כן נצחי. כן, נותר בצמח. נצחי זה תמידי, מההתחלה עד הסוף, מה זה, אמת זה מההתחלה עד הסוף. בהתחלה הוא לא היה כל כך, רבי עקיבא. אבל תשוב, הוא אדם חדש. אבל למה קוראים לזה נצחי, כשהוא מצל, נצח צריך להיות מההתחלה עד הסוף, זה נצח, תמידי, לא? לא, דיברנו שניצחי לא יחייב להיות קלמה. כל קלמה ניצחי, אבל לא כל ניצחי קלמה. הוא לא קלמה, נכון, אבל ניצחי. עכשיו המהי לא לא ניצחי. כל קלמה ניצחי, ולא כל ניצחי קלמה, זה הלושן של הרמה מפעם. עכשיו פה יש סוגריים יופי, זה אין בטוף רשפי, וכל מקום אומר על זה וכיסא נוכן, הוא לא אומר קיים, הוא קיים, שמוי קיים, נו, וחיסא קיים, לא, לא אומרים וחיסא קיים, זה וחיסא נוכן, לא אומרים קיים, לא אומר, הוא אומר ככה, וכל מקום אומר על זה וחיסא נוכן, שאין מבחינת מדרגס קיים, מוי מדרגס היא שמוי, ושום, ראיקים בעצם מוסם, שאין כבא קיילם, שבעצם הוא שראה מהקפון, מכנס קיילם, יכול להיות קיילם. מה זה קיילם? קיילם זה כבר משהו אחר, זה כמו בואי הדרך, בואי לבני ונברא. זה משהו חדש כבר, זה לא יורד כבר. מה שאין כבא קיילם, שבעצם הוא שראה מהקפון, מכנס קיילם. ווס עניין פין כלי איז אין לבהוס מדרג ישראל. עניין שכלי, זה לא יורד. נוכן אומר נוכן, מה זה נוכן? שאם הם נכונים מצד הביטל, והקילויון, זה פרש כלי, של קיליון יצ'וקה, הוא אומר משהו מאוד מעניין. כלי דרו של קיליון. אם יש להם צ'וקה, אז הם בטיילים. נוכן אומר נוכן, מה זה נוכן? שאם הם נכונים מצד הביטל, והקילויון, נוכן, הם צריכים להיות מוכנים, שזה פרש כלי, לא יש קיליון יצ'וקה. ואם הם במדרג יזור, גם הם לא גם יחד אוהב. ועוז הריים מסעבדם ויחד גומר המועדס. גם כאן מבחינת קיים עצמי. עוד דיברנו על הוא קיים, שמוי קיים וחיסן נוחן, עצמס או כלי. עכשיו, בוקמחן מביאר, וחיסן נוחן כולן נשומס. נשומס הם גם כאן קיילים, הם קיילים רואים למשוך הסויר.
זו ישרה הם גם כמרזכי עם עצמי, שאין בהם שום ביטל, פום כמה ביטל לגרייסר, לא למר יוסף. כמו שפוש בסגריים, הכוון ביטל והבור, הם לא התבטלו, אם בביטל והבור אחד משהו. ושינו, משנה לבחוש, שמרגיש כל אחד איך את נפשו, משהו הרב הרשב עד כאן, פה הולך קטע ארוך בעבודה, מה זה בעבודה? איפה שיש משהו בעבוד, זה מאוד מהר, אמורים של הרב הקודם, החלק הקבולה של הרב הרשב מדלג בדרך כלל, הוא מקצר בזה, וחלק העבודה מפתח. זה בדרך כלל הסגנון. שום יש שתי מילים, כי זה לא כאן כל הנשום, זהו. הרב הקודם מפרט את זה, מבאר את זה. משנה לבחוש. מה נראה בחוש? אני אגיד קודם בעל פה הנקודה. הנקודה היא ככה, שרואים מה אצל יהודים, כמו המים בתולדות, מים רבן מליך לחמוס הסהרו, מים רבן לגרעייסה, יש שתי תולדות, אחד בנוח ואחד בתולדות, בנוח מפרש מים רבן שהולך על לעומת זה, הקליפר, בתולדות מפרש מים רבן על קדושה, יש שתי, באמת יש שתי פירושים, אבל שתי ממורים מים רבן בתולדות, אחד בפרשת נוער ואחד בפרשת תולדות, ולהפוך אחד מהשני, בתולדות מפרש מים רבן מולך על הסבוננס, מים רבן, בנוח מפרש מים רבן על הקליפה, תרדס הלם, תרדס הפנוס הלם וכל התרדס. הגבון מאמר בנוח, שמים רבים, כל התרדס הלם הזה, לא ייך לך מסהב, כלום יש לב, המקוד הזה יעד, זה יעד של החבות, כמו יש, בטניה לפעמים, פרק יתפס, שאפילו כאלה שבקל, יש לו יחידי של הרבש, זה יעד של החבות, זה לא משתן אף פעם. זה מה שאני אסביר פה, מאיפה זה בא? כי זה נצחי. הנקוד אצל יהודי הוא נצחי. מה שלא יהיה, איך שיפול וידרדר, אבל הנקודה הזאת, זה כל פעם נשארת. מה זה בא? כי זה נצחי, כמו קלים דציאס. זה מסביר פה, משנה רבחוש, כמו שמריש כל אחד איך אדם שואל. כפי שידי אוי מקניונו ברכי כמהווי בכלל, וידי שיהיה רחוק. בפרוטס עניונו, בהדר כי המאמיצס, בי זה שיהיה, חסה לפה, חסה לשום. ובפרט, בניון פנימיים, דעבוי דו שבלב, בסוי לסמידס, דהב ובירה, וישתדלס בסבוננס, יקדוי ממשל עניון, חסה לך. כל אחד מכיר את עצמו, וידי מה שעשה לך. בנפשו יוויישו, יובש. וכל עניין הלכי קלפטם לי. קלפטם נדבק, לא נדבק לו. הוא לא מחסיד את זה, כן, בסדר, לא במים. זה יכול להיות לשום. לא נדבק לו, לא מזיז לו. אם יקום, כן? אף על פי כן, למרות שהוא בדרגה נמוכה, אבל מכל מוקם, רעיס מעיתם, יסוירה בצ'וק הגדול ללכוס. וכאן הכל, וצומו, וכל אוהר הלכי, כל זאת, הוא צומע. אשר לפי אמס, למצד הנשומה, ומתומל בצ'וק הזה, הנשומה כל הזמן, איזה שאוילה, ועניון, לא מטריד אמו יסל כל כך, עד שמביל ברחמון עצמו. נראה במוחש, שלפומים, שמרגישה את העניין הלכי, ושהוא שמעת את עצמו, מעניון אוילום, המצורים, מצירים אותו, מצירים מצרים, ולא יחצמו את זה. עוד מסענג בגשמיס, יש לו תענג מזה. כי אילי יסענג על עניין מעניון, כמו עניין פרטי שלו, עניין גשמי שלו, איפה זה בא? הוא נופל, הוא למטה, הוא ידע שרחוק. אפילו מכיר מהמיצווס, כל שם יעבוד פנימיס, אבל וכן, מתי שכן, יש לו רגע אמיתי, אבל הוא נהנה מזה, הוא רוצה את זה, הוא מתחבר עם זה, הוא מתענג מזה. איפה זה בא? בא מהנשומה. שכל ימצא את הנשומה בעצם מהוסו,
בעצם הוא מדרגס נשום מבחינת קיין עצמוי, עצמי. זה מה שאומר כאן. אחר כל אונרוס וסטיילן, שמצד אוהלם ועניונם בכלל, והגוב הנב שם בפרט, ניסוי לבוחלייס, להסנר מהפרוריאס והחרוריאס המלאים הם מסתירים. אז מה אומר כאן? זה הפשט וחיסר נוחן, נשומס, זה כל הזמן מצחין אותם. אם מכל מקום אומר על זה נוחן, וכיסר נוחן, של חבוידה, אז פה מפרש נוחן, מה זה נוחן? זה כמו שאומר למעלה. זה ביטל, נוחן, שתהיה מוכן. שאת חס ושולם, אפשר, ויש בו אפשר גם כן. אז זה צורך הבוידה. שידביש את זה בגולוי צריך עבוד על הנשום המצד עצמו הרי בכנס קיים עצמי לא מו? כי נשום אני גם כן כלי, כמו כלי כמו הקייל נציר לסם נצחי גם נשום של יהודי נצחי ומה זה נשום של יהודי? השתוקקות לקוצבות וזה קיים כל הזמן לא משנה אם הוא מרגיש או לא מרגיש הרי לא, אני חושב שאתה מתעורר פתאום מרגיש יש משהו דומתניה, מוכנים סרט הנפש וזה קיים כל הזמן, כי זה נצחי. כמו שהבדבור זה נצחי, ואנשום הוא חלק הלקיים ממעל, וגם הוא נצחי. מה שאני יודע בזה סדרה אחרי... הרי כל חיו שמים מהמקיף. ואין לך שיום כמסלבש, מכל זה שאני מסעך דמון, מסעך די יותר ממסלבש. ולוח אני בהם ידלף כיסרים, ולא ייד, רק ידלף. מה זה ידע לב שאוי, שנבלמם, יש תיילר שאוי, מאיינם שם מציע סקלב, מאיינם שם קיים עצמי קלב, אבל הם מקיימים, זה מקי, זה לא הם בקיצר, זה מקי, זה כמו שאנחנו כל הזמן לומדים בקדושה, זה ניסד על הילה, זה לא מתקיים, לא מקדולה אתה, סוחבים אותך, מלמיילה, או שהצדיק מתואר, או שהספר מעורר, מה שלא אתה, זה אחר מלבטל. אז קליפה אין להם חייס, נפש להם חייס, מקי, אז זה לא הם. ברגע שהמקי מפסיק לתת להם חייס, הם מתבטלים. המולק זה המקיף הכי חזק? כן, ראי שזה לא עם המולק, הוא מקבל. כשהמקי מקיים אויסם, זה ניקוסם וחיוסם עד קיץ. עד שמשיך לבוא. כשהגיע הקיץ, נתבטל לגמרי, ולישוע מהם אומו, ויש להם כלום. אין להם כלום. יש להם רק המקיף. זה ממש כמו בקדושה. סריסה דה לילה, או סריסה דה לסאפה. סריסה דה לסאפה זה שלך. זה קיים. לילה לא קיים. כל מה שסריסה דה לילה יש, ברגע שמתבטל, אוי, זה. עכשיו, להבדל, על דרך זה קדושה בקליפה, זה בקלור, בפרוטיאס, בכלורס, קדושה בקליפה. קדושה יש להם קיר, כי האור מתחת עם הכלי, אבל קליפה אין להם כלום, זה רק מקים חי אותם, הם אין להם שום דבר. ברגע שהמקים מפסיק, אוי, אוי, מציאס. אפשר קיץ סום לחוש. עם מה קורה עם הניצס קדושה של המולק? זה נראה בסוף המים. הקפונים, זה מה שאומר כאן. עכשיו, זה בכלולס, שבויס בייס, נכנס לזה בפרוטיאס, נסביר לזה בריחס גודל, מפרט את זה. גם שום יש הרבה אבוידה, לא יודע, מה משחף לו ופלא פה. הרב רשאפ, מיימר תרפאי זה שליש אולי מה מיימר הזה. פחות מחצי, לא יותר מחצי, בטוח לא. וכל פעם שיש איזה עניין ש... ששייך לעבודה, אז הרב הקודם מרחיב את זה, מפרט שזה. מי שיש לו אפשרות שילמד את התרפה יחד עם המיימר הזה, בכלל צריך לחזור כל דבר, פעמיים, שלוש, אז יחד עם התרפה, רואים את החידושים פה. לא כולם יש להם בבית, טוב לשפה, אולי לשלוח את זה. צריך לבד, רק שסטורי כשיש לך. זה אני לא יודע איך עושים. ממילא גם האור, ממילא גם הכלי, ממילא גם נשומס. כל מה שבוטל מחובר להמור, זה קיים נצחי.
המדבר הוא נצחי, אז כל מה שמחובר עליו, היא גם כאן נצחי. הוא אוהב הנמור, הקליבות לא אוהב, שמוססול. עכשיו הולך לבאר זה, בירמין, ביר קלורוסיניה. אני אגיד קודם בפה המקודם, יש קו המידה וקנאי המידה. וקו המידה זה מפורסם, וקנאי המידה פחות מפורסם, פחות מדברים על זה. יש שתי דברים, יש קנאי המידה, יש קו המידה וקנאי המידה. מה זה קו המידה? קו המידה הפשעת ידוע מה שכתוב בעץ חיים, אבל לא נכנס לכל הפרטים, הוא הצמצום, אחר כך הוא קו. ומה זה הקו? הקו היא, הוא מודד את כל הגילויים כמה יהיה. אני אסביר את זה למטה, ואחר אם זה יהיה נבין למעלה. אדם, יש לו הרוצן, תיינו רוצן, שכל, מידס, מייסה, זה באופן כלולי, מבנה הנפש. כל כוח, כדי שהכוח יעבוד, אם הכוח של המייל ממני, יש סדר פה, קומה, כן? הקומה הכי עליונה, רוצן. למדתם זה שכל, למדתם זה מידס. וכן, הלאה. עכשיו, הרוצן, הוא צריך לתת מקום לשכל. זאת אומרת, אם הוא יותר מדי חזק, השכל לא מתפקד כמו שצריך. אם השכל מתפקד יותר מדי, המידס לא מתפקדים. המידס מתפקדים יותר מדי, הדיבור לא מתפקד, המייסה. אני אסביר את זה. בוא ניקח דוגמה מוחשי יותר. אם אדם מסבוין במשהו, כן? הוא מתעמק באיזה שכל עמוק, סברה. הוא לא שייך למידסוס. כי מה זה שכל? שכל זה אני, זה תן של עלייה. אני רוצה להבין משהו שלא אני, מתעמק למה שלמעלה ממני, כן? מידס זה אני, איך שאני מרגיש ביחס לשני, כן? זה מידס. זה בדיוק היפך משכל. שכל זה תונה של עלייה, ומידה שלי יש על ירידה. אני יורד, יוצא מעצמי למישהו אחר. אם אדם מאוד, מאוד מתרגש, לא יכול לדבר. אדם מתרגשות מאוד גדולה, הוא בהלם, כן? לא מסוגל לדבר. הרגש כל כך גדול, לא מסוגל לדבר. כדאי שכל כוחות יתפקדו כמו שצריך, צריך את הגבולה. אם אדם רוצה, מאוד מאוד רוצה, רוצה, אז השכל לא מתפקד כמו שצריך. הוא כל כך תורוד עם הרוצן שלו, שזה לא נתן מקום לשכל. הרוצן צריך להירגע, צריך רוצן, אבל הרוצן צריך להיות במידה. הרוצן נרגע, רוצן במידה, וכך מגיע השכל, והשכל עובד. אדם מתבוין במשהו, מבין, ואז אם זה נעצר, אז יש גבול, אז המידה מתפקד. המידה, במידה היא גבול, אז הדיבור עובד, המייס עובד. כל כוח עליון, אם הוא יותר מדי חזק, מה שלמדתי ממני לא מתפקד, לא מתגלה, כי העליון לא נותן לו. יש כמה מידה, מה זה כמה מידה? למעלה אותו דבר. למעלה יש כסר, כסר זה רוצן. אך יש חוכמה, בינה, דס, חסד, גבור, כן? כדאי שיהיה סדר, חייב להיות קו המידה, שמודד עד כאן, עד כאן רוצן, עד כאן חוכמה, עד כאן מידס, רנה על המעלה. אצלנו אותו דבר. אם הכוח עליון יותר, מתגלה יותר, יותר בתוקף, הכוח שלמדתם ממנו לא יכול לתפקד. אומר את זה אחד בדגמות, איך זה במוחש, זה קו המידה. יש קנאי המידה. די נשאיר אחר כך, כי כלל להתבלבל,
בואו נגמר קודם קו המידה, ואחרי נדבר על קנה המידה, מה זה קנה המידה? אז בואו נראה בפנים. ביר קלולוס עניין, יש קו המידה, יש קנה המידה. מה זה קו המידה? אני מתחיל עוד בייס. זה בעמוד דלת. מה זה קו המידה? קו המידה המקביל עם מודד ליאס אס ספירס אורס בקייל. מקביל, מודד. שאס ספירס. אורס בקייל, בצורה מסודרת. כי כל ספיר יש לו אור, והכלי. חוכמה, יש כלי החוכמה, ואור החוכמה. כמו אצלנו. יש המויך, חוימר המויך, ויש השכל. השכל והמויך, איך שנקרא לזה? יש כוח הראייה, יש העין, העין הגשמי. איך העין רואה? זה בשר, איך הוא רואה? יש כוח הראייה, כוח השמיע, כן, כל כוח וכוח. למה היא אותו דבר? בסורי איך זה לקה, כל דבר שאצלנו זה הכל בדיגמה של המיילה, אבל למה היא גם כן, יש אויר וכלי. אז צריך להיות מודד מגל. גם פה, אם האויר יותר מדי חזק, הכלי לא מתפקד. סורה ששומר שיצחוק נקד בקייד, את פורחם נשמוסה, כן? לא, כי האויר יותר מדי חזק היה, אז יכול להיות בסורה טובה, יכול להיות בסורה לא טובה, לא משנה מה זה, אבל אם האויר יותר מדי חזק, הכלי מתפוצץ, לא עובד. כל דבר חייב להיות בגבולה. אם אדם יותר מדי מתרגש, מעבד את השכל, מעבד את לא מתפקד כמו שצריך, כי זה. אז גם למעלה, אותו דבר, כפי צריך להיות קו המידה. אם מדיד את האויר בכל כלי, ולפי ירקוי. כוי חרי העין, בעין, כוי חשמי באוזן, זה למטה, למעלה, אותו דבר. ושיהיה המשוחס וספשטס הספירס והגבלוסוי, שהספיר יתפשט, צריך להגביל אותו, עד פה טובו. זהו, פה נעצרים, פה עצרים. אם לא יהיה הגבולה, והמדידה, אז לא יודע איך אפשר יש איזה ספירס, לא יהיה אפשר יש איזה ספירס, לא יהיה איזה ספירס. כמו ידע כמו של עוד עולמת, כשיש הסגל את כוח הרוצן, אי אפשר ליש הסגל את כוח השכל. עכשיו, פה נכנס בו בריך, סגודל, מעריך, כל זה אין בתרפה. מה זה אדם בעל רוצן? בכלול סנרא בטיבו בן היהודם, מי שבעל רוצן בטיבו, אני בעל שכל. מי שבעל רוצן, אצלו כוח הרוצן מאוד מאוד חזק. אדם יוכל לשלוט, אבל מצד הטבע ככה זה. עניון לא לרצוס, לרצוס, לרוצה. ויואים מתומד בתנוע כזו לרצוינס. ואויד לא יספיק למעל לרצוינוי. במה שיסב אלוי, ינמסה ועצל אויד רוצן. כל מה רוצה משהו, וכן לא ילם יהוי לך מרוצן לרוצן. יש לנו שכאלה לא מיושבים כל כך. רוצה זה, רוצה זה, כלומר רוצה משהו. בילד לא ימדיר יותר, אבל גם אני לא שמש כלי. ואני משקית את עצמוי במילה רצוני סוג כלל. הוא לא ממל את הרוצה, כי זה עניין על הרצוס. כי מילה הרוצה הוא אוינק. אם אדם ממל את הרוצה, הוא לא נהנה, הוא אוינק. אם הוא מילה כשמסמל לרצוני, ראי מסעניק. והתיינוג משקית רוחי. אדם יש לו רצון מסוים, אז יהיה מה שרוצה. נחס ריח לפוני, שמרתי מנס רצוני. אדם שיש לו רצון משהו, אז מה לרצוני? אז הוא נהנה מזה. נחס ריח לפוני, למה? ומרתי, מה זה נחס רוח? נחס רוח זה תיינוק, למה יש נחס רוח? ומרתי מנס רצוני. הרצון ממלא תיינוק, זה כל מה ככה. אני רוצה ללמוד, לא נותנים לי, יש לי צער, לא נותנים לי, אני נהן, מתענג, אדם רוצה לאכול, כל דבר רוצה, הרוצים מתמלא, יש לו תיינוק, אבל מתי יש לו תיינוק, מתי שהרוצים מתמלא,
אבל אדם שרץ כל הזמן מרוצן לרוצן, אין לו תיינוק. הוא רץ, רוצה זה, מיד רוצה משהו אחר, אתה רוצה משהו אחר. עוד לא יספיק למה זה רצוינו, במה שישב אלוהי. נמסע ואצלוי, עוד רוצן. וכן לא אילם, היו הולך מרוצן לרוצן. אני משקיט את עצמו במילה רצונו של כלל. זה עניין לרצויס. כי מילה רוצן יד עוינק, במלכי שמסמל לרצוינו, אז ראי מסעניק. והתיינוג הזה, משקיט ריחוי, מרגיע אותו. אבל מי שיבל רוצן, בטיבו, אין כאילו נוסע בוינק כלל. כי ברוצן יהיו עיקר. לא, זה לא, זה רוצן. הרוצן כזה חזק, הוא לא ממל אותו, ולא מעוניין פה אפילו להכך להתיינוק. רוצן. ורץ כל הזמן מרוצן לרוצן. ואנחנו נראים בבעל הרוצן שמסחל פתאומת בעניינים. כל הזמן משהו אחר. כמו גם שרוצן בו מה, הנה, אם הרוצן בו מה, הנה, ראי בסוג יחד דווקא. ומה שעניונה וטיבוי. לדוגמה, תן פה דוגמה. בעל המויכן, על עונג נפשו מבחוכמה. אדם שבעל מויכן, כן? מה התנק שלו? התנק שלו שכל. הוא בעל שכל, בעל מויכן. זה עונג שלו. יש לנו שבעל הלב. בעל הרגש. בעל הלב הרגש. נפשו מי במידי טובה. מנהוג הטובה. יש לי דרגס חליפס. חליקויס בחבד, מדסחוג, חסד גבורה, אחד בשכל עצמו יש אופנים, אחד חוכמה, אחד אוהב ללמד בגירסה, אחד אוהב ללמד ליונה, אחד פלפולים, אחד הלוכה, כל אחד יש לו בשכל עצמו יש הרבה דרגות. אותו דבר גם במדס, חסד גבורה, כל אחד אומר שזה נויטה לחסד, כל אחד ממש הוא, זה נויטה לחסד, זה להפך. מה אלה, גם הרצוי נסם רק בסוגים מועלים. כי זה העונג שלו, יש לו קו, קו מסוים. אבל שכל, קו שלו שכל. אותו הוא לומד, מנהן עם זה, מתענג מזה, אבל מידס, קו שלו, מידס. מה שאני כבר לרוצן, אין להם סוג מיוחד בכלל, כלל. ופה מייחד לרצה שני עניון, הם עבדו להם, ואיפה שגם ההופכים אפילו, ולא יסייחד ממש. אצלו זה לא התיינו, זה הרוצן. עוד יכול להיות שרוצה זה, אני מחר יוצא משהו אחר, הוא רץ מרוצן לרוצן, ואף פעם לא מרוצה. מכל שכן שהם מסחלף מיני הלעניין, ואין להם שום גדר ברצוינים, אין להם גדר מסוים. וכמה מעין לדעות שאומרים לפני הרוצן? שאין להם בזה שום מונע, ולמר לזה רצוין. אדם מישהו רוצה רצון, אז רוצן אי אפשר לעצור, כמו שיש הפתגם, אין לדובר שאומרים לפני הרוצן, כי גם שרוצן משהו מאוד חזק, אבל בסוף יש לדובר, הוא שובר כל המניס וקיבם, כל הגדורים. ואף שיש בדי מיילה גדולה, ותויקב גודל, נכון? זה מיילה. אבל מתי זה מיילה? מתי שזה בקבולה. אדם שרוצה ככה בלי גבול, זה לא מה, זה הופך לחסון. יש כאלה שהם מפוזרים כאלה, רוצה היום, רוצה רכב חדש, בית חדש וזה, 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 וזה. גם בלימוד יש כאלה אנשים שהם מתרוצצים, עניין לעניין. אף פעם לא מרוצה. רוצן חזק זה מיילה. למה? בגלל הכלל הזה. אין לך דובר שאומרים לפני רוצן. רוצן הוא יוכל לשבור הכל. אין לך דובר שאומרים לפני רוצן. שום דבר לא מנהל אותו. אדם שהוא בשכל, רק שכל בלי רוצן, אני רוצה, יצליח, יצליח, לא. אבל אם שיש לו רוצן חזק, אז הוא מתגבר על כל המיני ספיקים. זה מיילה, מיילה גדולה. שרוצן יוכל להפעיל על כל הכוחס, ואפילו על השכל. זה להשיג, איזה אסכולה, זה עניין פנימי במועד, זה לא פשוט, זה עניין פנימי. להתייגע על זה. שאתה שידוב על עומקוי, דוי שאחון הגדולה, זה קושה. אבל מקום כמה, הרוצים זה גויבר על הכל. יוכל ליפל הרבה יויסר, עשם קישר לחשם. זה ממש לא במוחש,
כנראה בטיבי מן היודם, דווי שברכישים נעל ביוסר, מי שאין ברכישים טועים מכל כך, להקשיב שטועי כברוצם בלמידוי, מאוד רוצה, ובלי סופת, אשר בטועי כברצוינו יסי וישאל יוסר מהבל חושים. רואים את זה במציאס. היה אחד מגדול לסול אמרם שיק, הוא היה תלמיד של הסם סופר. הסבא שלי היו תלמיד שלו. אז הוא סיפר שאמרם שיק, בין תלמיד הסם סופר, הוא לא היה עם המבריקים הכי... הוא היה כן, שעוד הרבה יותר חריפים ממנו, ירושים יותר טובים, מכשורים יותר. הוא יוצא הרבה יותר גדול ממנו, הוא עם מס מדרצום. ולרוק רצון מאוד חזק, ויוצא גודל בישרו, שוב תוצר, היה מיישב גדול, בגלל כל החרוצה שלו. יש סיפורים כאלה הרבה, לא רק בגודל בישרו, אפילו רגילים. יש באישי ולא מדי הרבה חברים, שם היו יותר מכשרים, פחות מכשרים, מישהו היה בעל רוצן, הוא בסוף יותר, יוצא יותר, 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 למה? לא רק היא רוצה, היא רוצה. היא לא רק ברס מודר, הרוצן מפעיל את השכל. יש השכל מצד עצמו, ויש מה שהרוצן דוחף את השכל, ומחדד אותו, מגלה אותו. הרוצן זה משהו מאוד מאוד גדול. אני רוצה להגיד שהתויקה ורוצן זה טוב מאוד, מילה מאוד גדולה. אדם יוכל עם רוצן לפעול דברים שלא בגדר, בעצם לא יוכל, מצד טבעי, אבל כמי שרוצה מאוד חזק, אז הוא יוכל לשבור כל המחיצס ולגבר כל המיני סליקים. אני נותן פה דוגמה. יש בלחישים נעלים, שם שהם פחות בלחישים. יש גם שמות אפילו, בתום חתמים, או גם כאן יש שמות על תלמידים שהוא פחות מרשורים, מסוף יוצא הרבה יותר טוב מהבלחי שלו. זה הרוצה שלהם. זה דבר ידוע. בלי סופת, אשר בטויקה ורצוינוי, יסי וישאל יויסר, בלחושים. לוח הזה יצא סרזל, לא אל מי מדומו כשלי בחופץ. לא מו. לפעמים יש לו רוצן. יש לו רוצן, יצליח. אדם יש לו רוצן בדבר אחד, משהו אחר לא רוצה, אז הוא לא יכול להצליח, כי הרוצן, זה ייתן לו את ההצלחה. הייתי פעם אצל אחד מהרבון מחשובים של איידה חרייז בירושלים, הייתי אצלו פעם. אז אני באתי אליו, מתי שאני באתי, אז לפעמים הוא יושב אצלו בפנים איזה בחור, הוא בגלסת, הוא יוצא ועוד אני נכנסתי אליו. אז הוא מספר לי, הרב הזה, שהבחור הזה, הוא עמד בישיב המסיימת, ו... שנים, לא הצליח, וכל פעם זרקו אותו וחזירו אותו, כי זה התגלגל שם, זה לא הצליח. והוא, בחור הזה פסגיע אליו, והוא פעל אצל הישיב, לא היה לחוש בגמורה, והוא הצליח להסכים לישיב, כי זה לא פשוט, הישיב היא כמו כל אחד, מיטס סדום, חלקוב חקום, מחיום לי את אותו דבר. הוא פעל, שיתנו ללמוד מה שהוא בוחר לעצמו. בקיצור, הוא בוחר ללמוד לך שבס, אמר שנתיים למדתי לך שבס, השלב, עכשיו הוא אצלי, הוא ישב פה כמה שעות, בחנתי את הכל לך שבס, ממש יותר חפלה ופלא. והוא למד בסמוד הגדול, נותנו ללמוד מה שהוא רוצה, נגמור הוא לא רוצה ללמוד. עד אישי ולא נתן לו, והסגלגל שם עוד שנה ועוד שנה, אבל יש שם כלום. אני התרפתי בסיפור, ופלתי בישיב שייתנו ללמוד מה שהוא רוצה, ולמוד לך שבס, עכשיו נבחן על כל לך שבס, יושב ואופך. למה זה שואל, הייתי שם שעס מה זה? הוא יוצא משום, מספר לי הרב הזה, עכשיו אתה ראית את הבחור הזה שיוצא מכאן, וכאן אתה יוצא על כל לך שבס. יש לה הרבה סיפורים כאלי, מה הנקודה פה? זה מסר מאוד חשוב, הלבה שיפנים את זה, מגיד השיעורים בישיבס,
לא כל, יש רסת בכולם אותו דבר. כל אחד יש לו תכונת הנפש שלו, ואחד יש לו חוש בזה, ואחד יש לו חוש בזה. זה לא פשוט, אבל זה כלל. אם הכלל הזה אחד הולכת, לא ילמדו את המוגב שלי בחובץ. אתה לא יכול לשבור בן אדם. אם אדם יש לו חוש רק בזה, אז צריך לתת לו שום להתפתח. אדם, אי אפשר להכריח, אין. זה לא יצליח, לא יצליח. על ידי שמות, לא שמות, המכיר אישית, שתי אברכים, שניהם לא עומדו בתוך חתמים, אחת הוא מאוד חזק בניגלה, והמשפיע יורד לו לאברום, הוא אומר, ניגלה, הוא יותר מדי על אכסידס, אז הפסיק עם הניגלה, ולא אכסיד, גם אותו אכסיד לא, בעד השם הפסיק. השם יום אכסידס הרבה, בזמן ניגלה מה אכסידס, אבל ניגלה יורד לו, הפסיק לימד גם ניגלה גם אכסידס, זה פשוט שתי אברכים שאני מכיר אותם אישית, שניהם הפסיקו ללמוד. אז אתה דור שמן, הוא יש לו כוח בניגלה, אז הוא משפיע יורד עליו. צריך לומר, חסידס, לא, אני לא אומר את זה, צריך לומר, גם ניגלה וגם חסידס, אבל צריך לומר, זה בשכל. אבל הוא יורד עליו, הפסיק ללמוד ניגלה, חסידס לא לומד, לא יודע, אבל לא יודע. ושני הוא בדיוק הפוך. יש אנשים, מכיר אותם שניהם אישית. זה כלל מאוד טוב. אורן, טוב שאלה מטס, הרבה דיין, בחור שלומד לא כסדר האישי ואם נקרא נהנה שלא יקדין. אוקיי, זה הדרך איך לעשות את זה, אבל זה כלל, חזר לא מהכלל הזה. דיין אומר שלי בחובץ. אם אדם לא ילמד שלי בחובץ, הוא לא יצליח. הוא לא יצליח. חזר, לא ילום, כלל, לא ילום, ילמד אודם במוקם שלי בחובץ. אז צריך להיות, צריך לעשות את זה, שיהיה לי בחובץ, צריך לדעת את הדרך. אתה הולך נגד הטבע, לא יעבוד, נו, אין. אדם שהוא בנוי לגרסה, ככה הראש שלו יעובד. עם מה לעשות? ככה בנוי. לאט לאט, צריך גם ליום ליון, אני לא אומר שלא, אבל צריך לתת לו המרחב שלו. בתוך המסגרת, צריך לתת לו את ה... צריך למצוא את הדרך לגוון, לאזן את זה. צריך למצוא גם ניגלה וגם חסידס וגם ליון וגם לגרסה. ברור. ויש סדר. אתה לא יכול לשבור כללים. יש כללים, אני לא אומר שלא. אבל צריך למצוא את הדרך בתוך הכללים, בתוך המסגרת, לתת לכל אחד גם המרווח שלו. על פי הטבע שלו. זה צריך להשקיע בזה. זה לא פשוט. אני לא אומר שזה פשוט. אבל אם הולכים עם ככה ראש בקיר, שוברים, זה מה שיוצא. המציאות מכיח את זה, אתה אין מה להתווכח על זה. זה המציאות, המציאות היא שנשברים. זה עובדה, אין מה להתווכח על זה. מייסרה מכיח את זה, שזה המציאות. צריך למצוא גמישות, גמישות מסיימת לכל אחד, על פי מה שלי בחובץ. בתוך המסגרת עצמו. טוב, זה לא בשביל החשב לדבר על זה, צריך לעשות את זה אסיפות, וזה לא קל למקום לזה. רק אני אומר את זה, בגלל שמדברנו פה על ליג בחופץ, מדברנו פה על רוצן, אבל אני רוצה פה שאתה להמחיש את זה. רוצן מתגבר על כל דבר בעולם. בגלל זה אומרי חזל. לא אל מי מדברנו, מוגש לי בחופץ. אני רוצה פה להסביר מה שכתוב במיימר, אני רוצה לא רוצה... לדבר על זה, זה לא הנקודה. להמחיש מה שכתוב פה, שלדבר את זה במציאות, איך ש... במציאות זה ככה. דה חייפס גוירם אימוי לסוגה. אדם לא מבין עם הראש, עם שכל, מה זה קשור לרוצן? רוצן זה לא שכל, שכל זה לרוצן. הוא אומר לא, כי הרוצן פועל על השכל. אם יש לו הרוצן, אז השכל יתפקד. זה פה מיימר המסגר, שהרוצן חשוב, חייב להיות רוצן, וזה יוכל לפעול גדולס ונצירס, אבל בתנאי שיהיה מוגבל, זה משהו המסכונה. אבל כל זה ברוצן כמו שהיא בסודר, בשטל של סדר הכויכס פרש, הוא גם שהכויכס והחושים מזוגים עם ירקובים, כך
שכל כוח מסייל זה לא סוי. אז זה בסדר. רוצים מכרוכי כמו השכל. חייב להיות רוצים. ללמוד שלך רוצים, בדיוק כמו השכל. אם חס ושול מחוסר איזה כוח, ראי בלמום. עכשיו הוא חוזר, זה היה מאמר המסגר, כאילו, הוא מתחיל להדביר, יש שבעל רוצים, זה לא טוב. אתה רוצה זה טוב, אני לא התכוון שלא יהיה רוצה, רוצה זה טוב, עד הרב, זה מאוד חשוב, אבל יהיה רוצה אי אפשר להצליח, חייב להיות רוצה. אבל מה הבעיה מבעל הרוצה? שיש למה רוצה, יותר מדי חזק, וזה צריך מסודר, אבל בעל הרוצה היא שאני משתם יום משאר הכוחס, כלל, רק אם רוצה, זה לא טוב. רק למען, היי ברצונוי, סבל הפועל, באופן הזה, נעמיד דגריה, פה זה כבר לא טוב, והיא הפך השכל. וזה כבר מפריע. בקיצר, כל דבר, אם זה יוצא מהאיזון, זה לא טוב. כל דבר יהיה מוזן, השכל מוזן, הרוצה מוזן, כל דבר חייב להיות מוזן, ולעבוד בשיתוף כל הכוח יחד. אם אדם מגביר כוח אחד יותר מדי, זה הוא עושה הרס. זאת אומרת, מאוזן. כל דבר צריך להיות מאוזן. דקלול הסין, השכל ישקיט וממניחה. שכל זה, שקט, מנוחה, מה שהיא מזכרת ומסעלת, גבי לא סוי, שהדוויקס בנויס המוסקל, הסי, הנה, בפנים יש יוסר. הוא אומר, מה זה שכל? שכל הפשוט שהוא מתנתק ונכנס לשכל, למוסקל. ולהבין את העניין בפנים איסוי, שכלולוסי ותוכנו להעתיק את עצמו מעצמוי, מה זה להעתיק את עצמוי? לוצאת מעצמו, להעתיק את עצמו מה היה עצמוי? אלץ, ופריקין זיך, פנזיך. זה ביידיש אותו דבר. ציטרום דיך צים. פנים יש עניין של המוסיק. ציטרום זה, איך אומרים ציטרום? להשקיע את עצמו, משהו כזה. היא כמו עניין שטוי ממשל בשכל. הוא כל כך בעניין, שאני מרגיש הזמן, משהו סביבו, רסטריגי טרום צימסקל, זה נקרא שכל. אבל רוצה, אני בדיוק ההפך. הוא מסביר איך שרוצים ושכל, הם שתי כוחס הופכים. מה זה רוצים? הרהרת מנית וזיך. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. שבכל רוצים ורוצים, ראי מגיש את עצמי. ראי שרוצים במוסר ועצמי, מנס השכל, זה סתיר ושכל. דוח, כשיש הסגל את כוח הרוצים, אי אפשר להיות הסגל את כוח השכל. זה שמסבע איזה טייגה, יוכל לעשות כמה שטוסים, עד שיעשי תבוסוי. מה עובד את השכל? זה הפך השכל. יהודה אנש בנפשי, כאשר כבר עובר, והספל על עצמו, איך הגיע לכוחו. לפני הטייבה הוא מאוד רוצה, אבל אחרי הוא חושב, רגע, מה עשיתי? איזה שטוס עשיתי? הספל על עצמו, איך הגיע לכוחו, שיעבד את שכלו, בשביל הסוג הסיני הזה. הוא בכובד, ועדוימה, שער עניונים, שבו בשור שתורת בסגוסום, אני מיטרד מהטייבה, ברוץ, ואני מרגיש מימו. עוד בשעת מייסו לא מרגיש, ונמשיך אחר זה. אבל אחר כך, אם שעבד כל כחוסי ושכלו, איך להייבס אשר יבקשי. יש לו שגדי, שעס מייסו הוא רץ אחר זה בצורה מטורפת. אבל אחר כך הוא מתפלא על עצמו, מה עשיתי? יר בעניונים בזה מבלי דעס, בלי חשב. אבל אחר הקין, מתי שזה עובר, אוקיי, פה אנחנו נעצור, עכשיו עוד באיזשהו אנחנו נמשיך. התגלו הכוחות שאחר כך, שלמטה מרוצן, הצורך שהרוצן יהיה בהגבולה. אם הרוצן לא מוגבל, אדם רוצה, רוצה, רוצה מאוד, אז השכל לא מתפקד. אז ככה כל דבר, כל כוח, אם אדם יותר מתעמק במוח, אז הרגש לא עובד.
מרגע שהוא מתחזק יותר מדי, אדם לא מסוגל לדבר ולעשות, הוא מאוד בהתרגשות. וככה כל מידה צריך להיות בגמולה. חשוב, כל אחד משלם את השני, צריך את כל המידות, אבל צריך להיות בגמולה. על דרך זה למעלה, למעלה אותו דבר, יש קו המידה. אז קו המידה שהוא מודד כל ספירה עד פוי טובו. לא להתפשט יותר מדי. עכשיו, בעוז ג' לא הולך לבאר את זה יותר בפירוט, נקוייך הגבול וצמצם הרעיינים של מעצם סמצל. הם כולם עולם אותו שורש, זה לא מישהו אחר מקביל, זה משהו בעצמו מקביל. אז יש כוח גבול וכוח בלי גבול. כשבחו שליימס של הכל, תכלס השליימס, יש כל שם, יש גבול, יש בלי גבול. זה כוח הגבול. וכמו שהגילו עם עצמס דווקא, וכאן הצמצם גם גם עצמס. כמו הוא עוד למטה, דרך משה. הנה כוח המסקל, רממני נמשך הגילוי בשכל, להסקל עלוי מקניין. ומשום דווקא שנמשך הצמצם להגבל את השכל ההיא. זה מאותו מקור. זה לא משהו אחר. זה אחד מהדברים שמסביר, מאחדת השם, אהבה היא אלקים. יש הלם, אבל יש צמצם, אבל מי ההלם? הלם זה הוא בעצמו, הוא מעל ימר עצמו. הוא מסתיר את עצמו. כמו המושל, המושל, מי אומר את המושל? יש השכל ויש המושל. אז המושל הוא מה למה השכל. אדם שומע מושל, אז יכול מאוד להיות שאת השכל בכלל לא מבין, רק את המושל לא מבין. המושל הוא מעלים. אבל מי עושה את המושל? המושל זה מי שעושה את מי שמחדש את השכל, הוא בעצמו עושה את המושל. אז כוח הגבול זה גם כאן קדוש ברוך הוא. הוא מעלים על עצמו. משום דווקא איש שנמשך הצמצם, ולהג בלס השכל ההיא, זאת אומרת, כל שכל סבורה, בהכרח שהיא לא יגבולה. כל שכל חייב יגבולה. כמה שכל ימשך ויסגלה בסבורה ההיא? אם לא יגבולה בשכל, הימשך מגדר השכל, הוא כבר לא יהיה שכל. אם הוא סיין השכל, יראה יגבולה דווקא. מה זה יגבולה? תפיסה במקבל, בגדר, יקצובס דווקא, באופן זה, ובאופן אחר. שהגדורים מקצוב וסבועים בהכרח שיחלי. ושהסייכל בעצם הוא סוי מגבולי. סוף שיהיה בגבולה, אם לא יהיה בגבולה, זה לא יהיה שיחל כבר. רק מה שהרגש היא בלתי, הרגש הוא בלתי מגבל, כידוע, אבל שיחל הוא מוגבל. רגש יכול להתפשט הרבה, אבל שיחל ברגע שלא יהיה מוגבל, אז לא שיחל. אבל עצם הוא שיחל בהכרח שיהיה מגבולי. שאין כאן יויצא מגדר השכל. וכן בכל שכל סבורה צריך להיות הגבולה, כמה שכל יגיע בסבורה זה. והגבולה והצמצם הזה יראה נמשך ממוקר גיל השכל. איפה שנמשך השכל נמשך גם הגבולה, כי לא יכול להיות שכל בלי הגבולה. ועוד למעלה יויצא. כוח הגבול, אפילו למעלה יויצא מכוח בלי גבול, אבל זה אנחנו לא נכנס עכשיו לזה. לוחן נראים שכובד יויסה להג בלס השכל, מלגלס דבר שכל. אני אסביר את זה בעל פה קודם מה כתוב פה. מה אסביר ככה? זה איזה דוגמה מוכשי. לימד סוגיה, שמייטס הליבד הלכסה, להגיע מסכונס להלוך על המייסה, זה יותר קושה מפלפולים. כי פלפולים אתה לא מוגבל כל כך, אתה יכול ללכת לקופו לשום, הלוך אתה צריך לדבורים ברורים, שחור לבן מותר אסור. זה יותר קושה, כי זה כל אחד גבולה, אתה חייב להגביל את השכל מדויק. סבור את זה אפשר להגיד לכאן, לכאן, אתה לא, שום דבר לא מגביל אותך, לא מכריח אותך, אז יותר קל, מספרים שפחיים, הוא היה הרבה פעם שואל שיילה, היה רבי יצחק גלחונן, הוא
יצחק נכון, המפורסם מקובנה, אז היו לו פה משאלת, שאלת קושות, אז הוא שאל אותו, התייעץ איתו, הוא אמר לו שיכתב לו את טלגרם, מותר אוסר, לא יכתב לו תשובות פלפולים, וכאז לא יגמר אף פעם, הוא יהיה לו כל פעם סבור על כאן, ואולי ככה, ואולי ככה, כי את חיים הוא חקרן גדול, הגיע לו אוכל המייסי, אז כל דבר יש סבור אסלהם, אז הוא אמר, תכתוב לי מה אתה חושב, להלוך על המייסר, כושר, טרייפה, מוטר, עושר, לא תשובות, לא פלפולים, כי זה לא יגמר אף פעם. יש, בכל הגדם יש כוח בלי גבול וכוח הגבול, אבל יש אנשים שעצם הכוח הגבול יותר חזק, ובלי גבול יותר חזק. אז יש אנשים שהם יודעים ללמוד, אבל לא יודעים להגדיר דברים. ככה, נדברים, זה יכול להיות, פלפל והלוכה, היא בפלפל עצמו, היא בהלוכה עצמה, וכל דבר הזה, יש כל פעם הבלי גבול והגבול. זה כוח מיוחד, גבול הפשט, אתה יודע כל דבר לסדר בסדר מסודר. גם פלפל יש הגבול. כל דבר על מקוי מוי, זה ככה וזה ככה, הגבולות על כל דבר. זה... כי אם לא, אז אתה יוצא מגדר השכל, אתה מתחיל להגיד, אז ככה וככה, ככה, ככה, ככה. צריך דברים צריך להיות מוגבלים. שמה אומר כאן? שכוח הגבול הוא יותר עמוק מכוח הבלי גבול, זה יותר גבוה. רואים במוחש, שיש הרבה אנשים שכוח הבלי גבול שלהם מפותח וזה טוב, וחסר להם הגבול. כי הגבול זה יותר, כוח יותר עמוק, יותר בא ממקום יותר גבוה, וזה יותר קושה שזה יהיה בגילוי. מה הוא רוצה להגיד פה? הוא לא רוצה להגיד פה, בהם של מה שדיברנו שהוא שובר, שכל כוח חייב להיות מוגבל. אצלני ככה, למה אלה ככה? יש מושג קו המידה. מה זה קו המידה? שבור חברה, תוילם, אחר שהוא יצמצם, הוא קו המידה. קו המידה פשוט, כל דבר חייב להיות מודוד ומוגבל בדיוק כמה. עוד בפרוטייס, בוילם הזה שלנו, דוימם, צמאי, חיים, מדבר, בוילם הזה, בוילם הסיר, בוילם הציר, בוילם הבריא, בוילם הצילס, פה מדבר בצילס עצמו, הדגמות האלה לא נותן פה, גם בצילס עצמו, פה נגמר קטר, פה מתחיל חוכמה, פה מתחיל בינה, פה מתחיל חסד, גבור, כן הלאה והלאה. זה קו המידה, שמודד, ומודד, ומקביל כל ספירה, עד פה יסובוי. זהו. זה כל אחד גבול, זה קו המידה. הוא מעריך בזה בגלל שירות בסוף, באוס דלת, שום מתחיל להסביר שיש קנאי המידה, עם שום שורש הקליפס, שזה הדר. קו המידה מודד כן, וקנאי המידה מודד לא, הלם. זה העניין שקליפה הוא הדר, זה אנחנו נלמד אחר כך באוס דלת. אבל קודם כל אנחנו בקו המידה, אז אנחנו מסביר פה שכל אחד גבולה, זה כוח מאוד עמוק בנפש. רואים במוחש, שיותר קל, הבלי גבול, מהגבול. אז קודם כל מסביר פה, שכל סבור חייב להיות מוגדר, מוגבל, אחרת זה לא שכל. עוד פעם, כאשר עין הקין, יוצא מגדר השכל. לכן, בכל שכל סבור, צריך להתגבול. כמה שכל הגיע בסבור הזה? הגבולה והצמצם הזה, הרי נמשך ממוקר גילו השכל. מאיפה זה נמשך? גם מאיפה שגילו השכל נמשך. ויותר מזה, ועוד למעלה יוסר. זה אפילו יותר עמוק. דרוכה, אנחנו רואים, שכובד יוסר להגבלס השכל, מלגלס דבר שכל, פרש להגבל שכל, דהיין עד פה יסווי, קושי יויסר מלגל השכל. דגבולס השכל עם כויחס הנפש, מה שלמעלה מהאורס הכויחס שמגלמס השכל. זה בא ממקום יותר עמוק. זה אצלנו, שלמעלה אותו דבר. אפשר להגיד יותר להגיד קל, יותר קל להגיד שור שעה משור חצי שעה. ועוד יותר קל מלהגיד שהוא רבע שעה. אתה צריך להגיד רבע שעה, אתה צריך להכניס תוך רבע שעה איזה עניין,
זה היה יותר קושה, כי זה כוח הגבולה, אתה חייב להגביל, יש לך רבע שעה לדבר, כך אומרים, הדרשון נלמומן, שהגידושה של 5 דקות, חמש שעות ההכנה, והגידוש של 5 שעות, 5 דקות ההכנה. רב אלטיים בבורפארט, בחמש דקות, אומר שיחה, וכולם מבינים, אבל זה יותר קשה מרבע שעה. נכון, נכון. נכון, זה קושה, כי אתה צריך להגביל את עצמך, אתה צריך להכניס את התוכן, יהיה, כל יהיה שום, אבל מאוד בקצרה. וזה כוח הגבול. אז בכל כוח זה ככה. אז כל שכל חייב להיות מוגבר, וזה גם אחד מהדבורים שבלימותי להגדיר כל דבר, מסודר. כוח הגבול, פה השאלה, התשובה, מה בדיוק, מה בדיוק השאלה, מה בדיוק, אם, יש לפה מדברים, מדברים, סבור, זה לא, לא, הדבורים לא מוגדרים ברור, לא, לא מוגבלים, זה יוצא מגדר השכל. אז, כוח הגבול, זה מאוד חשוב, אז זה מה שאומר כאן, וזה יותר עמוק בנפש, מכוח הגילוי. מה זה למה? פה הוא לא מדבר על הזמן, רבע שעה, חצי שעה. פה הוא מדבר על עצם השכל. איך לקבל דוגמה, מה זה שכל כזה ושכל כזה. נכון. בסדר, אני רציתי להמחיש את זה, שזה מתבטא בעוד דברים. שבדיק מקיים גם למעלה, לכוח הצמצום, להעלים, להגביל, ולימדוד, הוא אוירס, הרי נמשך ממוקר הגילוי, ואויד למעלה יויסר, מבחינס ועצמס. זה דברי שדבור אלקים, אז מה זה אלקים? צמצום. איך מתחיל הבריאה? צמצום. זה, אני אחר להתחיל עם זה, כי אם אין צמצום, אתה לא יכול לגלות אם אין צמצום. אז אלקים זה צמצום והגבול. היא ראי שזה המחשוב בעצמס. וכדאי שיהיה עניין עשר ספירס, אחרת אין עשר ספירס, עשר זה הגבולה. אז בואו שהוא אין סוף, תה על עצמך, עד שלא יצא לברוא אוילם, קודם כל מתחם אוילם אצילס, עשר ספירס. נו, עשר, אגב, בלי גבול, מובן שזה צמצם עוצום, כן? אז בראי שסבורו, איך מתחיל הבריאה? בריאה למעלה, באצילס. אם מתחילים עם גבול, אלקים, דלילה היה צמצום, לא יוכל לירס אצילס אסס ספירס, באויב משנץ לי, על ידי הצמצום. אז בכלל כל יוכל, אז בכלל לא יכול. אז אומר כאן, כפי שזה עכשיו, אם מצד עצמס, מדרגת שחוילס ועצמס, יוכל לירס בכל איפה שיהיה. אבל לפי הכוון העליון, באויב כזה דווקא היא על ידי הצמצום. זה נקודה חשובה, אני שומע כאן, אבל בואו נעשה את זה בקיצור, אומר ככה, אנחנו מדברים שחייב לצמצום, אנחנו משליחים אצלנו, מה תחיל עם זה? רואים אצלנו, הראש נותן מדי חזק, השכל לא עובד, וכן כל הדוגמאות שנותן, זה הכל אצלנו, אבל שבכי כל יוכל, הוא לא מגובה בשום דבר, איך אנחנו מסבירים למעלה עם השולם של המטה? שבכן להגבול, הוא כל יוכל, יוכל לעשות כל יוכל, כל יוכל, מה שרוצה יוכל לעשות, הוא לא, אין לו שום הגבלה, אז מה אנחנו מסבירים למעלה פה, אנחנו מדברים פה למעלה, בסבורת שלנו, אז זה אומר, שבכן כל יוכל, ודאי שכל יוכל, אבל, הוא רצה עולם, כפי שזה עכשיו, ולפועל שזה מה שהוא עושה, ולמה זה עושה, כי זה רוצה, העולם הזה שהוא רוצה, יש לה הגבולות כאלה וכאלה. אם הקדוש ברוך הוא בורא את העולם בכל יוכל, אז הוא עולם אחר. אבל כאילו שהעולם הזה, שהוא, בגלל שרצה את זה, זה מה שנברא באמת, אז הפי הכלולים שלנו, אז יש הכללים האלה. זה מה שאומר כאן. נמצא לו עצמס, מדרגיס יכולס הוא עצמס, שזה יכולס, למעלה מכוח, או יוכלית בכל אופן שיהיה, אבל לפי הכוון העליון, באופן כזה דווקא,
זה עדיין צמצום. ואם כאן, דמעה אחר שעיקר הכוון ושור של שיהיה גילו עיר בו אלמס, הייתה זכל כאיזה ספירס דווקא. וכדאי שיהיה עשר ספירס היא על ידי הצמצום, שמקבילון עם החלקון להיות עשר. עם מוידה דסוירס בכל כלי לפי ערכוי, בחוכמה יש הרבור, בני יש פחות, וכן הלאה. הנה מיבן דקוונס הצמצום קודם על הגילוי. כי אי אפשר לגלות שם דבר בלי שיש הצמצום. וזה ברשית בור הלקים. ברשית, מה זה ברשית? מחשב וסמאסל בור הלקים? שהצמצום, הלקים. בינה, בצמצום יש גימל מדרגס. שאין גימל מדרגס קלוליס. ומד בככה, יש שלוש דרגות שלבים בצמצום. יש מדידה שברוצן, מדידה שבשכל, ומדידה בפועל. מה אפשר בזה? הוא מסביר את זה, משל. בואי דרך משל. עודם כשאוי ללפון הוליד נסבייס. אדם מזרים על בית. לא מביא משל מבית, כי יש בו חיבון העולם, אז כן, דיר בתחתונים, זה בית, יו? אבל מי משל מבית? אדם מזרים על בית, מה הדבר הראשון? יש מדידת הרוצן. אני רוצה לבנות וילה, חשק לי וילה, כן? מה אתה רוצה? אתה רוצה וילה עם 50 קומות? לא, אני רוצה וילה כזה וכזה, כן? אז יש לי רוצים כלולי, בלי להיכנס לפרטים, יש לי רוצים כלולי מה אני רוצה. בכל דבר אני רוצה לקנות משהו, בכל דבר יש רוצים, קודם כל יש רוצים כלולי. יש מדידס הרוצים, איך וכמה היא מדרגת, סדרה חדורים, גודלום וגובלום, אני רוצה סלון, ואני רוצה מטבח, ואני רוצה זה. ואף שם עדיין בהלם ברוצן, ובכלולס רוצן עם מקיף, ובמילי כל עניין שם עומדים מהלם. מה זה נקרא בהלם? שנרגש הרוצן בזה. בוא נגיד את זה בעל פה קודם. הוא מדבר ככה. מה הסדר? אדם רוצה לבנות בית, כן? הוא הולך ברחוב, רואה איזה וילה יופה, תחשק לו, זה אני רוצה, כזה וילה אני רוצה, כן? אז הוא מחליט, זה אני רוצה. אך יכול נכנס לי יותר לפרטים, כל מה שהם... יש התחלה ויש הסוף. התחלה היא אני רוצה. אחר כך יש הסוף. יש הסוף ממש, הפעלים מגיעים, מתחילים לעבוד, לחפור, אבל יש גם הסוף, אצלי הסוף, זה כבר משהו אחר כבר, מתחיל לבנות, אבל יש אצל אדם בעצמו, שלוש שלבים, יש וכל מה שיותר מתקרב לבניין, אני יורד יותר להפיר את הדברים, קודם יש רוצים כלולי, ורוצים כלולי, נרגש, אני רוצה, מה שנרגש, ורוצן עדיין לא נרגש כל כך הבניין. אחר שאני רוצה, אז אני מתחיל לתכנן, אני קורא לאדריכל, ויושבים ומתכננים, אחר כך, האדריכל כותב את ה... איך קוראים לזה? לא יודע איך קוראים לזה, נו... באנגלית קוראים לזה בלופרינט, איך קוראים לזה? גרשן, איך מתרגם את זה? איך מתרגמים את זה? תוכניות. תוכניות? כן. כל הסרטוטים, כל הסרטוטים, כן. מתי שאדם עושה את הסרטוטים האלה, שומו כשומעי את הבית. מתי שאני רוצה את הבית, אז אני שומע את עצמי. הבית הוא בהלם. כל מה שאתה יורד יותר, מתקרב יותר לפועל, יותר יוצא מעצמך ונכנס לעניין, כן? זה הסדר, נכון? ברוצן נרגע שאתה רוצן, הבית הוא בהלם עדיין. יש בית, בראש יש לי בית, אבל זה בהלם. כל מה שאני יותר יורד, אז יש הרוצן,
יש השכל, אני מתחיל לחשוב, עוברתי איזה בית, או איזה בית, כזה בית אני רוצה. אנחנו מתחיל לחשוב, כן, סלון יהיה ככה, והמטבח ככה, וככה, וככה. פה אתה מתחיל להתקרב לדבר. נכנס יותר לפרטים. לקחתו, יושב עם האדריכל, מתחיל לכתוב הסרטוטים, פה יהיה המטבח, פה יהיה הסלון. פה נרגש הדבר. בקיצר, להופך מגברה לחפצה, כן? מתחיל עם גברה, ונגמר עם חפצה. מה זה המשל? למה אותו דבר? יש קטר. קטר זה רוצן. רוצן למה? רוצן סדר שטל שלס. אבל שום נרגש הרוצן, לא הדבר. מצד סויבב שזה רוצן, אם אתה שבוע חבר את אויב בלי ממעלה, רק סויב, כן? הווי בלי הליקים. בדמיון. אנחנו לא יכולים להבין כזה דבר, כי אנחנו נמצאים במשולב הווי והליקים. אבל בוא נראה, בוא נדמיין. אתה שבוע יכול לברוא כל סדר שטלט של אס, דוי ממצמאי, חיים, מדבר, עשייה, יציר, בריא, הכל. אבל עוז יהיה נרגש בכל דבר הלכוס, לא הדבר. כי כל מה שזה קרוב ומחובר להשורש, להרוצן, ניגש רוצן, לא הדבר בעצמו. יותר מעשוי ולממלא. בממלא אתה מרגיש את הדבר, לא את עצמך, לא את הרוצן. אדם מושלם בניין, אדם בונה, כן? כל מה שרוצה, נרגש הרוצון שלי. הבניין הוא בהלם. אתה שאתה מתחיל לסרטט, וכל שבקל וכויבן, אתה שמתחיל לבנות, שום, נרגש הדבר. אבל זה הקו המידה, מודדים פה עוד מידה, עוד מידה, עוד מידה, עוד הגבלה, ועוצים, אם הוא יישאר עם הרוצן, ויש לבנות, הוא מתלהבות, אז הוא לא יחשוב. אז מה בדיוק אתה רוצה? אז מה בונים עכשיו? וכל שיש לו מסוגל לעשות סרטוטים, כי הוא כל כך מתלהבות מהרוצן שלו, אז יש לה רוצן, נכון, והוא פה הבית הוא בהלם, ולאט לאט הוא מתחיל לחשוב על זה, לתכנן, וכך מתחיל לכתוב סרטוטים. זה קו המידה. עכשיו, כשברוך היא ככה בונה אותו אלמס, יש עוד צמצום, עוד צמצום, עוד צמצום, ולאט לאט עד שמגיעים לבנות סדר שטל של זה. זה מה שאומר כאן. בוא נראה בפנים. הדרך מושך. שאולי ללפון ולימס בייס, יש מדידס ורוצן. איך וכמה? יהי סדרה חדורים, גודלום וגובום. אף שם עדיין בהלם ברוצן. תכלולס רוצן היא מקיף. מה היא מקיף? היא לא הדבר, היא ממקיף עדיין. הוא חושב על בניין. היא במאי לכל עניון שם עומדים בהלם. מה אני נקרא בהלם? שנרגש הרוצן בזה, ולא עניינים. הדבר, העניינים הם בהלם. היינה, אסהר זיך דרוול. מה נרגש הרוצן in הבייס? ניד דה פרוטניון הבייס. אבל יש מדידה, רוצה בית. יש משהו מוגדר, יש כבר. מכל מקום, הרי זה מדידה על כפונן. אז יש גוירים שיהיה בפועל, גם כן כמו שאולי ברצוינה, שזה יהיה גוירים אחר כך, שיהיה ברצוינה, כמו שאולי ברצוינה. ואחר כך, שבו הבניה בשכל, עוד בו המדידה בקרב יויסר, הוא מתקרב לדבר, יוצא מעצמו, מתקרב לדבר, שבו איפן כך, במספר החדורים וסידרום, שבו על הפועל יויסר, עוד המדידה בפועל, ואין כמובן בפועל ממש, כי מכון על הפועל, מעציר, שאו אימן אויסה, שעל פיווי בוינה, אחר כך, ליסים בדש רבא, ואימן אינה בוינה מדעס עצמוי, אלא פיקסוס ודפטרוס יש לוי, דה פיקסוס דה סרטוטים, משדמן. לידה אייך לסס חדורוב, שבציור זה, אגם שרק לפי חיקי הבניין, יש כללים, שמשם זה בשוב בכל הבניונים, קודם כל, זה כל, גם הסייכל והרוצן, כפי שחובץ הוא, רוצה, כי זה סוג וילה, בניין בייסוי. אוקיי, עכשיו, אז הרב הקודם, כל פעם,
מכניס אבוידה. זה מה שנקרא רשימו? לא, פה לא דבר רשימו, פה דבר קו המידה. קו המידה, בוא לא נכנס עכשיו לרשימו וקו המידה, זה עוד סוגיה. פה הוא מדבר אחר קו המידה, קו המידה, זה קו המידה. תמיד הוא עובד יחד עם הרשימו, אבל פה הוא לא מזכיר את זה. אקפונם, בינתיים אחר בעוס, בקנאי מידה, שום מדבר גם על הרשימו, פה הוא מדבר על קו המידה. אבל זה ברור. זה רק דווקא בבניין, בכל דבר ככה, אדם רוצה משהו. אז קודם כל יש שאני רוצה. בשעה שאני רוצה, ואומר כשאתה רוצה, הוא לא כל כך מורגש הפרטים. ודאי שיש פרטים פה, רוצה, רוצה ממת, רוצה בית, רוצה לקנות שחס, כן? רוצה, ודאי שיש, יש פה איזה משהו. אבל מה נרגש? הרצון נרגש. לאט לאט נכנס, יורדים לפרטים. אנחנו מתחיל לתכנן, מה, מי, אחרי, עוד יותר, עוד יותר. עד שמגיע לפרטים. שמה זה בעבודה? שאי ידע יש לה בעבודה. הולך ולכת. בבניין בייס הוויה. כל יהודי בוא נבית, כן? מוכן שירתו שבלב כל איכן ואיכן. התחיל להמדיד את הכלולס שברוצה. קודם כל, הוא רוצה. רוצה לעבוד את השם? מה שאת רוצה? מי לא רוצה? כל יהודי רוצה. זה מה שמסביר פה. ואם בצד יועצם, ולידר יזן הקייל יצא לקוס, כל יהודי רוצה את קייל לקוס. ודרהר נאויר אלקי, רוצה להרגיש, נמשיך ועד נוחדם, את נמשיך לזה. ולסנאג בוי, ועל יודוי, בכל עניונו. ופה מה הבאת הרמב״ם, הרמב״ם המפורסם, שמה הרמב״ם אומר? כופן המצוא שרוצה זה רמב״ם שכולם מכירים, כופן המצוא שרוצה אני, אז מה פשוט, הרמב״ם עצמו מסביר את זה, מה זה כופן, איך אפשר לקפות בן אדם, גט כפוי זה לא גט, מה פשוט כופן עושה? אז הרמב״ם מסביר, שאם תוירם חייב לתת גט, בגלל יש נפקים מן המבזן כופה או גוי כופה, אי אפשר לקבל, אם יובה גוי ויכפות, זה לא גט, זה גט בכפייה. אבל אם הבזני כופה, זאת אומרת שעל פי תוירה הוא חייב לגרש, אז הגט הוא גט. זה כפייה. אז הרמב"ם מסביר, לא, זה לא כפייה, כי באמת הוא רוצה. לפה, מה שאתה רוצה. לא למכות, אז הוא צועק, תעזבו אותה, אני מסכים, כן? ברגע שאתה מוריד ממני, אתה מקל, אז הוא אומר, אני לא רוצה, כן? אז הוא רוצה או לא רוצה? הוא בטח שלא רוצה, הוא אומר מפרש שלא רוצה. המעקב מכריחים אותו, אין לו ברירה, הוא רוצה לא את הגט, הוא רוצה לפותר מהמעקב, הדרך היחיד שיש לו זה לכתוב גט, אז הוא יפותר מהמעקב, אבל הוא רוצה לתת גט, לחוי לזה גט בכפייה, זה רמב״ם, אמיר לי כרמב״ם, זה ממש נקודה של חסידס. אז רמב״ם מסביר שכל יהודי רוצה, באמת הוא רוצה, אלא פועל הוא אומר שלא רוצה, ובאמת לא, אנחנו לא יודעים שלא רוצה, בלי המכות הוא לא ירצה, ותעזוב אותו רגע אחד, הוא עוד פעם יגיד לא רוצה. אבל התשובה היא שיהודי באמת, כל יהודי בפנים יש הוא רוצה. איך מה? ישרון סוי. אז מה במילים אחרים, מה שהמכות עושים, זה לא הרוצה. המכות מורידים את החיצון יש, לא את הפנים יש, הפנים יש חיים. באמת הוא רוצה, יהודי רוצה לעשות מה שהתורה רוצה. שבוכי אומר, על פי השיח הנורך, צריך לגרש, אז הוא לא רוצה, יהודי רוצה, כל מה שבוכי רוצה, יהודי רוצה. אלה, פה לא רוצה, הוא עבר עבירות. זה כל חיצוניס, זה לא באמת. המכות מריד את החיצוניס, ולא את הפנים, את הפנים קיים גם לפני זה. אנחנו מחבד שאנחנו נמד את זה. מדוע הרב תמיד מביא הרמב״ם, לפני זה לא מצוטט הרמב״ם, זה מובא בחסידס כל הזמן, לא מובא צד הלכתי בזה. כן, כבר דיברנו מדי פעם, בדרך, פה כן מביא את הרמב״ם, רוב הפעמים מביאים את המר"ל, מר"ל כתוב הרמב״ם, שאצל יהודים, כל מיני, זה הרב בכל דרך אדם, בניגלה, הלוך, הרמב״ם זה ספר הלוכה, הרמב״ם מביאים את הרמב״ם, אבל יותר מביאים את המר"ל, אבל זה אותו רעיון, אותו נקודה, הרמב״ם זה ספר הלוכה, הרב לא, אני לא זוכר שרבי הביא את המר"ל, רבי כל פעם הביא את הרמב״ם, רק את הרמב״ם,
תזכו לי. לא אומר כי אצל הרב זה, הרב מביא הלוך, פסק דין.